היי, הסרטון הבא יהיה על המשפט היסודי, בואו נראה את התרגיל. התרגיל הוא, מצאו את כל ערכי ה-X בהם לפונקציה F גדול של X ששווה לאינטגרל ממינוס 3 עד X בשלישית ועוד 1 על הפונקציה שהיא T כפול T מינוס 1 בחמישית, כל זה DT, יש קיצון מקומי. אוקיי, מתי לפונקציה יש קיצון מקומי? או שהפונקציה גזירה בנקודה הזאת והנגזרת שווה 0, או בנקודה לא גזירה. קודם כל אני טוען שהכל פה גזיר, כי שימו לב שהפונקציה t כפול t מינוס 1 בחמישית היא פונקציה רציפה, זה תרצו מכפלה והרכבה או פולינום, איך שאתם רוצים להגיד את זה. וברגע שזה רציף, אז שאני מרכיב על זה אינטגרל, כן? מ-a עד x, כזה שהיא פונקציה של x, לא משנה, כן? ברגע שאני מרכיב את זה על הפונקציה, אינטגרל של זה, אז המשפט היסודי אומר לי שה-f גדול x, או הרכבה הזאת היא גזירה. כן, זה המשפט היסודי. וברגע שזה גזיר, אז אמרנו, מי הם הנקודות שהם קיצון מקומי, הנקודות שהנגזרת שווה 0. אוקיי, אז עכשיו מה שאני צריך לעשות, זה לא רק להשתמש בזה שהמשפט היסודי אומר שזה גזיר, אלא זה, לגזור את זה לפי הכללים של המשפט היסודי, אז בואו נעשה את זה. אני צריך להראות, לגזור ולהשוות ל-0, אז איך גוזרים? כן, אינטגרל, אז התשובה היא כזאת, בגלל שזה פעולה הפוכה, גזירה ואינטגרל, מה שאני עושה, אני מעיף את האינטגרל, מציב, אני במקום T מציב פה X בשלישית ועוד 1, ובגלל שזה פונקציה של X ולא X, אני צריך להכפיל בנגזרת הפנימית, שהיא 3X בריבוע. אם גם למטה היה משהו עם X, הייתי מפחית את הגבול לתחתון, אבל יש לי פה מספר, אז חלק הזה זה 0, כן, שאני גוזר. רק את החלק העליון זה להציב, ולהכפיל בנגזרת הפנימית של x בשלישית ועוד 1, שהיא 3x בריבוע. הנה, עשיתי את זה. קצת תכנסו פה, 1 מינוס 1 זה 0, אז זה בעצם x בשלישית בחמישית פה. יפה, ושאני משווה את זה ל-0, הרי אמרנו נקודות שהן חשודות כקיצון מקומי, אני משווה את הנגזרת ל-0, אז כאן וכאן יוצא 0, פה זה x שווה מינוס 1, מה שמאפס. אז 0 ומינוס 1 חשודות כקיצון מקומי, אל תלכו לנגזרת שנייה, כי היא לא תענה לכם. בנגזרת השנייה באחת מהנקודות זה יצא 0. פחות יעיל פה הקיצר הנגזרת השנייה, אז אני אלך לטבלת ערכים, אחרי שהבנתי את זה, וממנה אני אקבל את התשובות, אז אני שם את כל הנקודות שגזירות, משמאל לימין, ובין נקודה לנקודה אני שם, זאת אומרת, משמאל ומימין לכל נקודה אני שם רווח לנציג. אין לי פה נקודות אי הגדרה, אוקיי, אז הטבלה מושלמת כרגע. ועכשיו אני מתחיל להציב נקודות משמאל ומימין ורואה את הסימנים. אז כשאני אציב נקודה משמאל למינוס 1, אני אקבל בנגזרת פלוס. הנה למשל, קחו את מינוס 2, זה מינוס, זה מינוס, כי זה בחזקת 15, זה פלוס, אז מינוס כפול מינוס זה באמת פלוס, ולכן פה היא עולה. תיקחו במינוס 1 ל-0, נגיד מינוס חצי, אז זה פלוס, זה מינוס, זה פלוס, אז זה יצא מינוס, אז היא יורדת בין מינוס 1 ל-0, ואם אני אקח גדול מ-0, אז הכל פה חיובי, הפונקציה עולה. אז מה יוצא לי? עולה, יורד וזה גזירה, אז הנקודת מקסימום חלקה כזאת, יורד, עולה וזה חלק, כי היא גזירה, זה מינימום. זהו, אז מצאתי את הנקודות שחשודות כקיצון מקומי, מינוס 1 שהיא מקסימום מקומי, ו-0 שהיא מינימום מקומי, ופה אנחנו מסיימים. הרבה בהצלחה. יאללה, חתכתי.